התאמנו באותו מועדון לפני זה. אלה היה אצל מנחם. אתה גם המועדון שלך פה הקודם? איזה מועדון? מה ידו לי עולה ראש? קדימה, תלך לך לנצח אותו! איזה שקולה! טוב, זו בוקרת. בוא נטיל מטבע. זה פעלי, נשאיר את איר. קו מספר 34, זה מספר 3, ריו, סילבון, בכחול, ושלב בזית ואדום. צריך לפסול אותו. בחפיר.
חמש, איך זה קפץ? מה היה? מה נראה לי עושה עם סיבוב ביתה לחשוב כולם ללכת לשבת על הספסלים.